אהלן, בוקר טוב, מה שלומכם? זהו, אז בעקבות שיחות עם כמה חברים, אני רוצה לשתף אתכם במשהו מאוד חשוב, מה שהמנית תורמת לנו. אני אקדימה איזו הקדמה קצרה בקטע של דת, ולא דעת, יש פה כל מיני אנשים, ואני יודע שחלק מהאנשים פה לא סובלים בכלל, לא דתיים ולא דברי תורה, אבל למרות, אני ממשיך. כי אני מאמין, בכל יהודי יש ניצוץ אלוהי, ולצערי, חלק מהרבנים באמת קלקלו. קלקלו את הרושם על יהדות. לא רוצה לדבר על שואה, לא רוצה לדבר על רבנים האלו, למרות שרבנו נחמן אומר שיש כזה מושג שד יהודי, שהוא נראה רב לתפארת, זקן לבן, פאות עד השמיים, שטריימר כזה, הוא שד. שד יכול להיות רב, כתוב בזוהר ששלמה המלך הוא גייר שדים, אז הם מתחלחלים. הוא יכול להיות צדיק אפילו, אבל לא יכול להיות חסיד. יכול להיות תלמיד חכם, שד יכול להיות תלמיד חכם, זה כתוב בזוהר, אבל לא יכול להיות חסיד. אין לו באמת אהבה. אהבה להשם. אז אני גם חיפשתי הרבה בין הרבנים, אני בזמני הכרתי אישית וביקרתי בבית של רב מרדכי אליהו, זכותו יגן עלינו, זכרונו לברכה. רב עובדיה, הייתי אצלו בבית, בכינו ביחד, זכותו יגן עלינו. למדתי, הרב הראשון שלי שמו רב אורי שרקי, ייבדל לחיים טובים. למדתי איזה שנה אצל רב משה שפירו המקובל על התאי, זכותו יגן עלינו. למדתי כמה שנים אצל רב ברלנד, אפילו רקדתי איתו, זכיתי. למדתי כמה שנים אצל אברהם זגדון, מי שיודע מזה, לא קרא לעצמו רב, אבל הוא צדיק. למדתי אצל הרבה. אני רוצה להגיד שהיום באמת דור יתום. אלו קליברים שהיו פעם, אין היום. אז זה באמת לא פלא שהיום אנשים קשה להם להתקרב ליהדות, כי באמת אנחנו לקראת הגאולה בעזרת השם, ולקראת הגאולה כתוב שחכמת הסופרים תשרח. וגם כתוב, מתי בן דוד בא? מתי הוא המשיח? אני יודע שאותם האנשים שלא מעניין אותם דברי תורה, עכשיו עושים פרצופים חמוצים. אבל תדעו לכם, כתוב שמתי בן דוד בא, כשתכלה פרוטה מן הכיס. ואחד הפירושים, מה זה תכלה פרוטה מן הכיס? מצד אחד זה משבר כלכלי, מה שיש לנו, כנראה יש. ופירוש שני זה ש יש כזה מחסן נשמות למעלה, מתישהו זה נגמר, כי יש מספר נשמות מוגבל. אז נולדים אנשים ללא נשמות, ואז שדים חגיגים. טוב, אתם יודעים איך נולדים שדים מאבא ואמא, בשרי, בן אדם? אם אבא בזמן של הזיווג חשב על אישה אחרת, הילד שלו הוא לא ילד שלו. עצוב. זה כתוב בזוהר. הלאה. אז זה מה שיש לנו היום. לכן כתוב גם, איפה שכתוב שחכמת סופרים תשרח, כתוב גם שפני הדור כמו פני הכלב. וחוצפה תזגה. היינוח. אז כן, קשה היום למצוא איזה צדיק באמת, כי טוב די למבין. אז אממה, יש לנו את אמניטה. אני רוצה לגלות לכם שאמניטה, מישהו עדיין לא הבין, היא רומזת לך, או לך,
על קשר הישיר בינך לבין האלוהים, בינך לבין הבריאה, בינך לבין הכל, בינך לבין עצמך גם. קשר ישיר ללא מתווכים. אני לא חס ושלום מזלזל ברבנים וצדיקים, חוץ מאלו שמזלזלים בנו. אז זאת אומרת, כאלו שמנוצלים את הרגשות של המאמינים שלהם. כן, שמתחזים, יש כאלו. והמניתה היא תורמת לנו, אתם יודעים מה? עוד פעם איזו הקדמה קצרה. אמר השם ליעקב, אתה תהיה אל למטה ואני אהיה אל למעלה. מה זה אומר? זה לא אומר שאתה תהיה אלוהים, אולי כן, אבל ליעקב בסופו של דבר, זה לא אנחנו, אבל יעקב אבינו. אז אלוהים אמר לו, אתה תהיה אל למטה ואני אהיה אל למעלה, כתוב במדרש. מה זה אומר תהיה אל למעלה, תהיה אל למטה? זה לא אומר שאתה תהיה ישו, למשל, חסר שום, לא, כאילו לא תהיה לאל שהשתחוו לך והתפללו עליך. לא, אתה תהיה אל בעולם שלך. אתה, חבר, שאתה שומע, תאמין בעצמך. אתה, התפילה שלך, בזכות זה שאתה אל למטה, אתה אל למטה. בעולם שלך אתה אלוהים. בעולם שלך אין אף אחד חוץ ממך. והוא יעזור לך. הוא רוצה שאתה תיקח אחריות על החיים שלך. כתוב, כל אדם חייב לומר, בשבילי נברא העולם. בשבילי. בשביל שלי ובשבילי נברא העולם. אני האל פה. אתה אלוהים בראש שלך, אין אף אחד חוץ מאתה, ומי שברא אותך שהוא גם אתה, אבל הוא בהסתרה ואתה בגלוי. אז תיקח את עצמך בידיים, ועל כל דבר, חברים, כל בעיה שיש לכם, תאמינו בעצמכם ובתפילה שלכם. אין דבר ש... טוב, צריך לדעת להתפלל, וצריך זכויות להתפלל, כי לא כל תפילה מתקבלת, נכון? תפילה של רשעים פחות מתקבלת. אז תהיו צדיקים, מה הבעיה? והמניתה נותנת לנו כוח לזה. אני יודע שהרבה אנשים חשבו על זה כבר, ועכשיו יכנס להם הסימון. המניתה היא נותנת לך הבנה, ועוזרת לך לצאת מהספק, שאתה האל בעולם שלך. אין אף אחד, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה על ידי תפילה לאלוהים, למי שיצא אותנו ממצרים, שלא יהיו בלבולים. לבורא עולם. ובעזרת המניתה כל התפילות מתקבלות יותר טוב, בדוק. אז מה אני אגיד, שלא יזרקו באבנים. איך אני אגיד את זה? תהיו אלוהים. בהצלחה.